החומר נמצא בעמוד 99, כן. אוקיי, אז בואו תפתחו אותו גם שיהיה בפניכם. עמוד 99. בבקשה, בועז. שלום, כולם עורכי דין? ודאי, אם יש גם עוד בעלי מקצוע. אנחנו נדבר על נושא של צוואות, התנגדויות לצוואות, בעיקר בהיבט הפרקטי של העניין. כאשר אתם מקבלים למעשה צוואה, או מגיע לכם אדם ועם צוואה שהוא חפץ להתנגד לה, או לחילופין כאשר אתם מייצגים אדם שקיבל התנגדות לצוואה, במצבים כאלה בעצם מה האסטרטגיה? מה האסטרטגיה הנכונה לפעול, איך אנחנו מתחילים לגלגל את ההליך, מה הפעולות הנכונות שיש לבצע. אז כמובן שזה נוגע בעיקר למצב שבו רוצים להתנגד לצוואה. כמובן כל מה שאני אומר על התנגדות נכון גם לגבי הגנה, כי כשאתם מגינים על מפני התנגדות לצוואה, כל מה שאני אומר על התנגדות לצוואה זה משהו שצריך להיות לכם בראש גם כאשר אתם בוחנים אסטרטגיה להגנה על צוואה. אבל כאשר מגיע האדם כאשר מגיע אליכם לקוח ומבקש להתנגד לצוואה, יש כמה עניינים שיש לבחון אותם בתחילה, שהם יכולים לשנות את מפת האסטרטגיות במסגרת ניהול התיק וההגעה בעצם להצלחה. אתם יודעים, להתנגד לצוואה זה פעולה מאוד לא פשוטה. אתם מקבלים דף נייר שיש עליו בדרך כלל חתימה של מצווה ועדים. אין שום מידע לגבי עריכת הצוואה. זה שהביא את זה במקרה הטוב הוא מקורב ברמה כזו או אחרת שיכול לספר לכם סיפורים כלליים, אבל ברוב רובם של המקרים אין לכם שום סיפור או מידע בקשר לעריכת הצוואה עצמה, שזה מה שחשוב בעצם כדי לנסות לתקוף אותה. רק כדי לבחון את רמת הידע הבסיסי שלכם, אם מגיע אליכם לקוח עם מסמך צוואה, כתוב כותרת צוואה, ויש גוף של צוואה, ואני מצווה, וכל ההוראות, יש מקום לחתימת מצווה ומקום לחתימת עדים. והמסמך לא חתום לחלוטין, לא על ידי המצווה, לא על ידי העדים. האם זה מסמך שאפשר להתקדם איתו בדרך כלשהי ולקיים אותו כצוואה? כן, 25. חוץ ממך, יש עוד מישהו חושב שאפשר לקיים את המסמך הזה כצוואה? כן, היעדר חתימה זה לא פגם מהותי. עוד מישהו סובר, זה מחשבה בעניין? בהרמת ידיים, מי חושב שאפשר לקיים את הצוואה הזאת? אוקיי, אז בואו נתקדם טיפה ונראה ותבינו למה אני מתכוון שאני מדבר על שצריך להסתכל על צוואה בצורה הרבה יותר רחבה מאשר הראייה השבלונית שקיימת בדרך כלל. אז כאשר אנחנו מקבלים צוואה יש בעצם 4 דברים מרכזיים שאנחנו בוחנים אותם כדי לדעת היכן אנחנו נמצאים ואיך אנחנו מתקדמים במסגרת ההליך. הדבר הראשון שאנחנו בוחנים זה דרישות יסוד. באמת ציינו את סעיף 25 לחוק הירושה, סעיף 25 תוקן בשנת 2004, ובעצם קובע שבעיקר התיקון היה בעקבות, אתם זוכרים, פסק דין קניג, שאישה קפצה מבניין וכתבה שמתאבדת בגלל בעלה ולא כתבה תאריך וחתימה, כתבה את גוף הטקסט ואי אפשר לקיים את הצוואה לאור היעדר חתימה, ובעקבות כך תוקן החוק ב-2004 וקבע שבעצם יש דרישות יסוד בצוואה. אוקיי? אז דברים שאנחנו בוחנים, מיד נראה מה זה דרישות יסוד בצוואה, שבעצם קובעים האם מדובר בפנינו במסמך שניתן לקיימות כצוואה אם לאו. הדבר השני שאנחנו בוחנים זה פגמים צורניים בצוואה, שזה עיקר ההרצאה שנדבר עליה, האם יש או אין בצוואה פגמים צורניים ונראה מה המשמעויות ואיך זה עוזר לנו כמי שחפץ להתנגד לצוואה. הדבר השלישי שאנחנו בוחנים כמובן זה פגמים מהותיים, זה כל סימן ב' לפרק ג' לחוק הירושה, שזה כמובן היעדר קשיחות, השפעה, מעורבות, טעות וכו' וכו', אונס, איום וכל מה שהסעיפים הללו מאפשרים לנו, אם נוכיח אותם, לפסול את הצוואה.
והדבר האחרון שאנחנו בוחנים, האם במקרה שלנו קיימות חזקות כלשהן על פי החוק, שבעצם מביאים אותנו כמתנגדים למקום הרבה יותר טוב, וככל שיוותר הזמן ניגע גם בכך. אז דבר ראשון שאנחנו בוחנים זה מרכיבי יסוד בצבא. מרכיב יסוד בצבא. מהם מרכיבי היסוד בצבא? אז אנחנו בוחנים, עוברים לסעיף 25(ב) לחוק הירושה, ואנחנו רואים שבעצם החוק קובע ש-25(ב)(1) מהם מרכיבי היסוד בצבא בכתב יד, הצבא כולה כתובה בכתב ידו של המצווה. מהם מרכיבי היסוד בצבא בעדים? הצבא בכתב והמצווה הביאה בפני שני עדים. אותו דבר צבא בפני רשות וצבא בעל פה. מהם מרכיבי היסוד שבלעדיהם אין צבא? אז אם אנחנו חוזרים עכשיו לדוגמה הפשוטה שהבאנו, מסמך צבא מודפס שיש עליו מקום חתימת מצווה ומקום חתימת עדים, והוא לא חתום לא על ידי המצווה ולא על ידי העדים, האם אנחנו יכולים לקיים את המסמך הזה כצבא? אז אנחנו בוחנים את סעיף 25(ב)(2) לחוק, וקובע שמרכיבי היסוד בצבא בעדים, הצבא בכתב והמצווה הביאה בפני שני עדים. זאת אומרת, אם דובר בצבא בכתב, הצבא בכתב מודפסת, ברור. האם הוא הביאה בפני שני עדים? לא יודע. בואו נבחן את העניין. אם אותו אחד בא ואומר לכם, המסמך הזה, היינו באירוע והמצווה הוציא את זה מהמגירה, והוא אמר, זו הצוואה שלי ונתן לי עותק, או נתן לי מישהו עותק, או הניח אותה חזרה במגירה. ושני העדים האלה, או האנשים שהיו שם, שניים מהם לפחות יגידו, כן, הוא אמר שזו הצוואה שלו. זאת אומרת, יש לנו כאן, לפי הלשון של החוק, הצוואה בכתב היא בכתב, הביאה בפני שני עדים, ושני אנשים שמספרים שהוא אמר שזה הצוואה שלו. זאת אומרת, מסמך שלא חתום בכלל, לא על ידי המצווה ולא על ידי העדים, באופן עקרוני יכול להיות מקוים כצוואה. כמובן, יש עוד דרישות בסעיף 25 שצריך לעמוד בהם, שאין לבית המשפט ספק באמיתותה של הצוואה וכו', אבל אלה דברים שאפשר כבר להוכיח אותם מבחינה עובדתית. יפה, שאלה יפה מאוד. מיד אנחנו... אוקיי, השאלה זה איך זה מסתדר עם סעיף 20 שיש דרישות נוספות. וזה בדיוק לב העניין. זה בדיוק לב העניין שעליו אני מדבר. נכון, סעיף 20 לדוגמה לחוק אומר שצריך חתימת מצווה וחתימת עדים ותאריך והצהרת מצווה והצהרת עדים, המון דרישות, אוקיי? בסעיף 25 ב' 2 ואומר, דרישות היסוד הם כתב והביאה בפני שני עדים. זאת אומרת, כשאני בוחן את הדרישות של סעיף 20 לחוק, לדוגמה לצוואה בפני עדים, אז אני מבין שמתוך כלל הדרישות שכוללות גם כתב וגם להביא אותה בפני שני עדים, שתי הדרישות האלה בלבד הם דרישות יסוד. זה אומר שכל שאר הדרישות של הסעיף הן דרישות צורניות, אוקיי? הן לא דרישות יסוד. וזה אומר שבאופן רעיוני, אם למשל אין כתב, או הוא לא הביאה בפני שני עדים, אחד משתי הדרישות האלה לא מתקיימות, זה אומר שאין לנו בכלל צוואה. אין לנו בכלל צוואה. אבל ברגע שדרישות היסוד המינימליות מתקיימות, כל שאר הדרישות הן דרישות צורניות, אוקיי? חתימת עדים, חתימת מצווה, תאריך, קיומה של תאריך שגוי, הצהרת מצווה, הצהרת עדים, כל הדרישות של בהוראת סעיף 20, הן כולן דרישות צורניות. מה זה אומר שאלה הן דרישות צורניות ולא מהותיות? אנחנו נראה. אז קודם כל בצוואה בעדים הבנו מה זה דרישות מהותיות, דרישות יסוד בצוואה בעדים, ומה הן דרישות צורניות. כל מה שלא דרישת יסוד הופכת להיות דרישה צורנית. צוואה בכתב יד, אז בואו נראה מה אומר לנו סעיף 25 ב' 1. צוואה בכתב יד, הצוואה כולה כתובה בכתב ידו של המצווה. זאת אומרת, סעיף, הוראת החוק בסעיף 19 לגבי צוואה בכתב יד מדברת על כך שיש צורך בחתימה, יש צורך בתאריך, יש צורך בכתב יד,
אומר סעיף 25, דרישת היסוד היא רק כתב יד, שכולה בכתב ידו של המצווה. אוקיי? זה אומר שהתאריך והחתימה הן דרישות צורניות. אוקיי? כפי שאמרתי, מיד נראה מה המשמעות של דרישות צורניות. אם ניקח לדוגמה אז צוואה בכתב יד שהיא ללא תאריך ולא חתימה, ואדם כתב אותה בכתב ידו, הוא יכול לקיים אותה כצוואה? יכול. אם יש לנו צוואה בכתב יד, אבל לא בכתב ידו של המצווה, אבל יש את החתימה שלו ואת התאריך שלו. יש תאריך ויש חתימה. אפשר לקיים אותה כצוואה? לא. למה לא? כי לא בכתב ידו. יפה מאוד, מאוד פשוט. אז אנחנו מבינים בעצם מה ההבדל בין דרישות יסוד. אגב, היה לי מקרה מאוד מצער של אדם, בחור צעיר שהגיע אליי עם צוואה בכתב יד של סבו, שהיה בנתק מהבת שלו, שהייתה אימא שלו לקוח, ואני אומר לו, תספר את הסיפור, והוא אומר לי, הוא מביא לי צוואה בכתב יד, והוא מספר שהוא היה אצל סבא שלו, שרצה לעשות צוואה, והוא לא דובר עברית, רק רומנית, אז הוא ביקש מהנכד לכתוב את זה, והוא הוסיף תאריך וחתימה. אפשר לעמוד על הראש, שום דבר לא יעזור, זה מסמך שאי אפשר לקיים אותו. אגב, מקרה פסק דין שניתן לאחרונה, ממש לאחרונה, שופטת קרן גיל, שופטת שבעצם דנה בתיק שלי, תיק מאוד מעניין, שבו אדם ערך צוואה בפני עדים, ובשלב כלשהו שלף את הצוואה מהמגירה ותיקן. היו לו לזה נישואים שניים, היו לו ילדים מנישואים קודמים, והוא תיקן וכתב לאשתו הנוכחית, מחק את החצי שהיה לשני הילדים שלו והוסיף שליש לאשתו הנוכחית, כמה תיקונים קלים בכתב ידו, שינה את התאריך, וזהו, לאחר פטירתו התגלתה הצוואה הזאת. סליחה? בית משפט אישר את זה. בית משפט אישר את זה, כן. אני הצגתי את האלמנה, ואפשר לתקן צוואה בעדים עם תיקונים בכתב יד, שלא בפני עדים? לכאורה לא. אז מה טענתי? מה הייתה הטענה שלי שהתקבלה בסופו של דבר? שיש פה למעשה, צריך לראות את זה כשתי צוואות אחד על השני, בדיוק כך. זאת אומרת, יש פה צוואה מודפסת בפני עדים, אבל יש פה גם צוואה בכתב יד. ואמרתי, בואי ננסה לשלוף את כתב היד, וננסה לראות אם אפשר להבין מה זה. אז יש לנו פה פס על שניים שהם לא שינת במקום חצי שליש, כתב שליש לאשתי. יש תאריך, זאת אומרת, באופן רעיוני, עם קצת מעוף, אפשר, אם אני מנתק את כתב היד, להבין מה הוא רצה. אז זה שמעניין. מיד ניגע באחד החוטים השזורים, נראה מי מכיר אותו היטב כאן. אחד החוטים השזורים זה תיק גורריה, תיק שאני הצגתי שם את הבן, והייתי צעד להלכה הזאת לשמחתי. אבל ניגע בזה עוד מעט, כי זה נוגע גם באמת לראייה של כל הנושא של פגמים בצוואה. אבל ההחלטה הזאת לא משקף, לא, היא סותרת את 25א. משום שאם היית לוקח רק את הכתוב, כן. אתה אומר שתי צוואות, אחת מודפסת, השנייה זה כתב יד. נכון. אם היית מלקט רק את הכיתוב, לא היה היגיון בצוואה הזאת. לא היית מבין מה הוא מורה. אפשר, נכון. השאלה אם אפשר להבין, אבל אתה מבין רק אתה לוקח את הקודמת. בסדר גמור, אנחנו מבינים דברים מתוך הקשרים. אתה יודע, הצוואה לא חייבת להיות. יש לך את פסק הדין, יש לך את המאמר הידוע של שופט ברק, שנתן לאשתו את מרתף היין, מרתף היין שהיה בעצם הספרייה, הוא קרא לספרייה מרתף יין או להפך, ובעצם פרשנות צוואה זה משהו שלבית משפט יש כלים נרחבים מאוד להבין. אז אם אנחנו יודעים בצורה ודאית שהוא רצה א', ואז אנחנו רואים את השינוי שהוא ב', ואפשר להקיש, ובסופו של דבר המטרה של בית המשפט זה לקיים את רצונו של המת. אז אנחנו מבינים שאנחנו נמצאים פה בפני כל מיני מחסומים טכניים, שלפעמים בית המשפט משתמש בהם אם לא בא לו לקיים את הצוואה, אבל אם הוא רוצה לקיים את הצוואה אז יש לו כלים נרחבים, וזה אחד הכלים.
אולי נתקדם קצת ואחרי זה אני אשמח להשיב לשאלות. אפשר מהר מקום רק להשיב. זה פסק דין שניתן לאחרונה, מעט ייזכר בשם, אני אתן לכם דוגמה נוספת לגבי הנושא של הפגמים. הגיעה אליי בחורה שניתן פסק דין של בית משפט למשפחה שקיימה, שדחתה בקשה, שקיימה צוואה. אדם ערך, אב ערך צוואה לטובת אחותו, אדם ערך צוואה לטובת אחותו, מי שהגיע אליי זו הבת. והצוואה שהוא ערך היא צוואה לטובת אחותו של האב, צוואה בפני רשות. צוואה שהוא ערך בזמנו, שהיה בנתק איתה, הוא לא שינה את זה אחרי זה וכו'. כשהגיע אליי עם פסק הדין של בית המשפט למשפחה שקיים את הצוואה, הגיע אליי כדי לבחון ערעור, מה שראיתי הוא כך, היה בעצם צוואה מודפסת, הדפסה חתומה על ידו, מסמך מודפס חתום על ידו, בלי עדים, כי זה בפני רשות, היה את התיק עצמו של בית המשפט שלשם הוא הגיע כדי לאשר, היה את הטופס של התשלום אגרה והצוואה בפני רשות, דבר אחד רק היה חסר, היה חסר הפרוטוקול של השופט שהתייצב בפניי זה וזה, לא מצאו את הפרוטוקול, לא היה בתיק, לא היה, זה הצוואה שנעשתה בזמנו, לא מצאו את הפרוטוקול. וכשהגשתי ערעור לבית המשפט המחוזי בלוד, טענתי שבלתי אפשרי לקיים את הצוואה הזאת, כי בעצם הדבר המרכזי, זה נכון שמתוך כל, יש פה תשלום אגרה, יש פה חותמות, הכל נראה בסדר גמור, אבל המהות, האישור של בית המשפט, אז מה אנחנו נסיק שבית המשפט, שהוא היה בפני שופט והוא חתם על זה, זה נראה נורא הגיוני, אבל איפה האישור עצמו? זה כמו שעכשיו יביאו צוואה לא חתומה על ידי עדים ויסיקו שהיו שם עדים מכל מיני זה בלתי אפשרי. לא נוטריון, לפני בית המשפט, לפני רשות, לפני שופט. זה תיק שנפתח בבית המשפט וכו' וכו'. ובית המשפט קיבל את זה. בסופו של דבר, דרישות יסוד הם משהו שאי אפשר להתגבר עליו, גם לא על ידי השערות ועל ידי כל מיני תזות. יש פסק דין של השופט ואגו, גם בעניין רשות, הוא פסל לפני נוטריון, כאשר לא הקריאו, רק לא הייתה הקראה בפני הנוטריון, של הצבא על ידי פה אנחנו נוגעים כבר בדברים אחרים, אנחנו ניגע בזה. רשות, אם אנחנו נוגעים בסעיף 25ב3, צוואה בפני רשות, הצוואה נאמרה בפני רשות או הוגשה לרשות על ידי המצווה. זאת אומרת, ברגע שהצוואה נאמרה בפני רשות, יש הוכחה שהיא נאמרה, גם אם אין שום מסמך, כלום, אפס מוחלט, אוקיי? בא נוטריון ואומר, הוא אמר לי שהוא רוצה לתת את זה לבן שלו. אין כתב, אין שום דבר, רק עדות של הנוטריון, זה הכל. אם בית המשפט אומר, אני מאמין לו, וזה מסתיים העניין. אנחנו מיד ניגע בצוואות נוטריוניות, כי גם שם זה זווית אחרת. מה הפרוטוקול מוכיח? אין פה דרישה לפרוטוקול. שהוא היה שם, נאמרה בפני רשות, יש לי הוכחה, זה נאמר למזכירות, יש שם את כל הטופס, מה הוא רוצה, זה רשות, שילם אגרה, יש לי הכל, אבל עם כל הכבוד, מזכירות זה לא רשות, רשות זה שופט, שופט הוא דיין, הוא נוטריון, אוקיי? אז אם יש לי הוכחה, זה נאמר למזכירות, זה לא רשות, אין לי רשות, נקודה. אם היה הוכחה כלשהי בתיק שזה נאמר לרשות, אז בזה זה היה מסתיים. אבל מה קורה הצבעה בפני רשות שהולכים לבית משפט היא לא נשמרת בתיק אף פעם? יש תקנה 7 נדמה לי שאומרת שבתוך הפרוטוקול של האישור נאמר בדרך כלל למזכירות לא לשמור העתק לתוך התיק. לא מכיר את זה. יכול להיות, אני לא סבור של רשות, יכול להיות, אבל בכל מקרה חייב להיות הוכחה שזה נאמר לרשות. יכול להיות שם אישור של שופט שנאמר בפניי, יכול להיות הוציאו את זה, הוא היה בפניי ואישר שא' ב' ג', אישר את המסמך המצורף. עכשיו, לא הכל, אז אנחנו מבינים עכשיו מה זה פגם צורני. פגם צורני זה כל הדרישות של הוראות החוק בעניין צוואות, שהן לא דרישות יסוד. עכשיו, לא הכל פגם צורני. מה קורה למשל אם המצווה לא חתם על כל עמוד? מה קורה אם העדים לא חתמו על כל עמוד כעדים?
אוקיי? אין דרישה בחוק, נכון? אבל שימו לב, פסק דין שבי, בית המשפט עליון אמר שזה נכון שהיעדר חתימה על כל עמוד זה לא דרישה של החוק, אבל אם הוא לא חתום בכל עמוד, אולי יחליפו דפים, אוקיי? אולי יחליפו דפים. ואז אומר בית המשפט, נכון שזה לא פגם צורני, אבל בהצטרפו, כך אומר בית המשפט, בהצטרפו לשאר נסיבות המקרה, זה יכול להטיל ספק באמיתותה של הצוואה. זאת אומרת, יש לנו עוד משהו, ופה אנחנו מגיעים באמת להלכת החוטים השזורים, שאתה נתת לזה שם נחמד, הלכת הצוואות השזורות, כן? הבנתי אותך לגמרי, כן, זה הנושא הנוכחי. כולכם מכירים את הלכת החוטים השזורים? יש פה מישהו שלא מכיר את הלכת החוטים השזורים? לא מכיר. אתה היחיד שלא מכיר. התגברתי לבושה. אני אגיד בשתי מילים מה זה... אוקיי, בסדר. בשתי מילים מה זה כדי שתבינו את הרעיון, כי הרעיון הזה לדעתי מצטרף למה שאנחנו נאמר עוד מעט לגבי האסטרטגיות של התנגדות לצבא. בשתי מילים, אחד הסורים הגיע אליי בחור מאוד נחמד שאמא שלו הייתה חולת סרטן ועשתה צבא לטובת אחותו. ובמסגרת ניהול ההליך המשפטי הוא לא קיבל שום דבר, הגשנו התנגדות והייתה חולת סרטן וכולי, אבל אתה יודע, אתה מוציא התיק הרפואי, אתה רואה מיליון ואחד דברים, אתה לא יכול לבסס אבל היעדר כשירות, שקלה מעט הכל, לא יכול לבסס היעדר כשירות. השפעה, אתה יכול לראות שבאמת היא גרה אצלה כשהייתה חולה וכולי, אבל אתה יודע, להוכיח השפעה בלתי הוגנת, זה לא משהו שהולך ברגל. לגבי מעורבות, הוכחנו שהוא הלך, היא לקחה אותו לעורך הדין, אבל עורך הדין היא שהייתה בחוץ וכולי וכולי. שוב, יש סוג של מעורבות, אבל לא מעורבות שלפי הפסיקה מספיקה. ואז בית המשפט למשפחה אומר, בחנתי כל עילה, ומה לעשות, לא הצלחנו להרים את הנטל באף אחד מהעילות שזה. הערעור לבית המשפט המחוזי שלי היה דיק נדון אצל שוחט, ואמרתי, לא יעלה על הדעת שנבחן כל עילה בנפרד. אוקיי, אם אני צריך 51% משפט אזרחי, אז אם יש לי רק 30% היעדר כשירות ועוד 30% השפעה ועוד 22% מעורבות, אני יכול לחבר את זה יחד ולעבור את ה-51% בכך שאני מאחד כוחות עם כל העילות. ובאמת בית המשפט המחוזי קיבל את התזה, ושופט הנדל שהיה בעליון באמת אמר, המשפט שלו היה עדיין חוטים שונים שעילות שונות, הגם שלא היה בכוחם לבסס עילה עצמאית, יכולים להישזר יחד לרבדים המחזקים וכו' וכו', ומכאן השם של החוטים השזורים. למה הנושא הזה חשוב? כי הנושא הזה של צירוף עילות, שלכל אחד יש משקל שונה ולא בוחנים כל דבר בנפרד, הוא מאוד מאוד נכון גם לכל הנושא של פגמים צורניים. מאוד נכון פגמים צורניים. ואני שואל את השאלה, מה אכפת לי בכלל אם יש פגמים צורניים בצבא או לא? למה זה דבר שאני מחפש אותו בשבע עיניים, דבר ראשון שאני מחפש לראות אם יש פגמים צורניים בצבא? למה זה חשוב לי? זה יכול להעיד על משהו. על מה זה יכול להעיד? השפעה בלתי הוגנת, על אחת מהעילות של הביקור. אז לא, הדבר המרכזי זה ברגע שקיים פגם, גם אם הוא ניתן לריפוי, לפי סעיף 25, צבא בחזקת כשרותה היא עומדת, אוקיי? זו הסיבה שכאשר אתה מגיש לקיום צבא, אתה בעצם התובע, והמתנגד הוא הנתבע. ומי פותח בנטל בהליכי התנגדות? על המתנגד. אבל זה לא הגיוני, כי מי שמגיש את הצבא לקיום הוא התובע, המתנגד הוא הנתבע. ולכן איזה היגיון יש שנתבע יפתח בהבאת ראיות. אבל בעצם מה שהפסיקה קבעה זה שצוואה בחזקת כשרותה היא עומדת. זאת אומרת, אם יש לי צוואה ללא פגמים, אז למעשה אני התובע, למעשה הנחתי פה הסכם חתום, הסכם הלוואה חתום, ברור ולכן קובעת הפסיקה שאתה התובע, הנחת צוואה כשרה על פניה, שאין בה שום פגם צורני על פניו, ולכן אתה את שלך עשית. אתם יודעים, בעניין נטלים, יש נטל הוכחה ונטל הבאת ראיות. נטל ההוכחה הוא תמיד על התובע. אין מה לעשות, זה נטל שלא עובר, ולכן גם מי שמבקש קיום צבא, נטל ההוכחה תמיד נמצא עליו. נטל הבאת הראיות, יש פסק דין יפה מאוד של חשין שמתאר את זה כמין מטוטלת כזאת שעוברת לצד מצד, עד שמישהו נתקע איתה בסופו של דבר ומפסיד תהליך. אבל אותו דבר גם כאן, למעשה, מגיש בקשה לקיום צבא הוא התובע. אבל הוא עמד בנטל בכך שהוא שם צוואה שעל פניה אין בה שום פגם. עכשיו הנטל עובר
אלא מתנגד, ולכן בתחילת ההליך שמונחת צוואה תקינה על פניה ללא פגם צורני, המתנגד, הנטל עכשיו עליו מתחילת הדרך, ולכן הוא זה שפותח בהבאת הראיות. ולכן יש אינסוף פסקי דין, החל לפסק דין סוברי שקבע שמצווה לקיים מדברי אמת, אבל קיימת חשיבות רבה לתנאים צורניים של הצבא כאמצעי לבחינת גמירות דעתו, פרשת אבו סנינה וכו' וכו'. אבל הדבר המרכזי שחשוב לנו בנושא של פגמים זה שברגע שקיים פגם צורני בצבא, הצבא כבר לא בחזקת כשרותה. ולכן מי שצריך לפתוח בהבאת הראיות הוא התובע, הוא מי שמבקש את קיום הצבא. אוקיי? וכשאתה בעצם מבקש את קיום הצבא, הנטל זה לא רק להוכיח את אמיתות הצבא, אלא גם להוכיח למעשה את גמירות דעתו של המצווה. וכאשר הנטל עובר, הנטל הוא עובר לכל האורך. יש פסק דין של יפה מאוד שהשופט שקט, שבעצם מסכם את העניין הזה, זה ניתן בתיק, אם אתם זוכרים את הבת של שושנה דמארי, בסמי דמארי, שבעצם אחד הקרובים, אחד מבני הדודים, החתים אותה במוסד שהייתה בו על צוואה נוטריונית. ושם עלה הנושא של, אני הצגתי את שאר בני הדודים, ובעצם העניין שעלה בפני בית המשפט זה, אמנם הייתה צוואה נוטריונית, וצוואה נוטריונית, אתם יודעים, מיד ניגע בזה, צריך אישור רפואי וכו', ולא היה, ואז מאוחרת יותר, ואז עלה נושא הפגם, כי לא היה אישור, ובית המשפט בחן את השאלה, מה בעצם עובר? האם אני צריך רק להוכיח את הפגם, אוקיי? האם אני צריך להרים את הפגם, או שהעובדה שיש פגם, למעשה מעביר את הנטל לכל אורך החזית, לכל סימן ב' לפרק ג' לחוק הירושה. אם אני אגיד לכם ככה, אז בית המשפט בלשונו אומר כך, צוואה הפגומה אינה בחזקת כשרות, קיומו של פגם מעלה את החשד שהצוואה אינה משקפת את רצונו של המצווה, ומכאן הנטל וכובדו, להוכיח את אמיתותה של הצוואה ותוקפה מבחינה מהותית, צילו דעתו של המצווה לרבות היעדרם של פגמים מהותיים אשר עולים להפגום בגמירות דעתו, כמו השפעה בלתי הוגנת, אונס וכו' וכו'. זאת אומרת, ברגע שיש לי פגם צורני בצוואה, אז למעשה, במקום שאני אצטרך להוכיח עכשיו היעדר כשירות, השפעה, מעורבות וכו' וכו', עכשיו מי שמבקש לקיים את הצוואה, הוא זה שצריך להוכיח שמדובר באדם כשיר, שלא הייתה השפעה, שלא הייתה מעורבות, לפעמים זה כמו להוכיח שאין לך אחות. זאת אומרת, זה נטל מאוד מאוד כבד שעובר לצד השני. אוקיי? עוד פעם, עובר נטל הוכחה או נטל עבודת ראיות? נטל ההוכחה הוא תמיד על התובע, תמיד על התובע. אבל מה שעובר עליו עכשיו זה נטל הבאת הראיות. ומה שהפסיקה קובעת זה שנטל הבאת הראיות הוא לכל אורך החזית. זה לא רק נטל לתקן את הפגם, או להוכיח שהפגם מתוקן, או שאת כל הראיות שמראות שאין, הפגם הזה לא חסר, אלא הוא צריך עכשיו להוכיח את כל עילות ההתנגדות שאנחנו בדרך כלל מעלים, את כל מה שמופיע בסימן ב' לפרק ג', זאת אומרת, צריך להוכיח שהמצווה כשיר, צריך להוכיח שלא הייתה השפעה בלתי הוגנת על המצווה, צריך להוכיח שלא הייתה מעורבות פוסלת שלו על המצווה וכו' וכו', וזה כמובן נטל כבד מאוד. זאת אומרת שטקטית, שיש לך איזה פגם צורני, כדאי לך להאשים את הצד השני בכל. אם יש לך פגם צורני, זה מתנה משמיים, כמתנגד. אז הוא צריך להוכיח את הכל, ולכן אחת השאלות המרכזיות זה... לא, אני מדבר עכשיו על מבקש הקיום. אם אתה כמתנגד לצבא מגלה פגם צורני בצבא, הנטל עכשיו, נטל הבאת הראיות הוא על התובע, על מי שמבקש את קיום הצבא, והוא זה שצריך להוכיח את היעדרם, הוא צריך להוכיח שהמצבא היה כשיר. זאת אומרת, ברגע שאתה, מה זה גמירות דעת? להוכיח גמירות דעת זה אומר שהוא עמד בכל התנאים, שהוא היה כשיר, שלא הייתה השפעה, שלא הייתה מעורבות וכו' וכו'. זה אחד הדברים המרכזיים בשיקול הדעת של עורך הדין מה לעשות, אוקיי? שיש לי נטל שאני רואה צבא עם פגם צורני, אני שוקל מה לעשות, כי אם אני... אז יפה, אני יכול לשים את זה על השולחן, אוקיי? ולבקש, להגיד, יש פה פגם צורני, אני מבקש הכרעה קודם כל בשאלת הנטל, מי צריך לפתוח בהבאת הראיות, אוקיי?
זה נכון שתהיה הכרעה בעניין הזה, אבל זה אומר גם ששמת פרוז'קטור עצום לצד השני, דע לך שיש פה נטל, ואתה צריך להוכיח א', ב', ג', ד'. זה ייתן לך שבהתחלה הוא יפתח. אם אין בזה יתרון, אז עדיף לשתוק את זה. אז לפעמים זה, כל מקרה לגופו, כל מקרה לגופו. יש מצבים שבהם באמת עדיף לא לשים פרוז'קטור על העניין הזה, לנהל את ההליך כאילו הנטל עליך, ובמסגרת ההוכחות, במסגרת הסיכומים לומר, סליחה, אני לא צריך להוכיח כשירות, אוקיי, לא צריך להוכיח זה, לא צריך להוכיח זה, הוא היה צריך להוכיח את זה, כי הנטל עליו. אם אתה לא בטוח שמדובר בנטל שהוא, בוא נאמר ככה, לא כל נטל מעביר, מיד נראה מה המשמעות של נטלים, ופה אנחנו מגיעים להלכת החוטים השזורים, בעצם שמתאים גם לעניין הזה. אבל אני בהחלט חושב שכדי שלא ייתנו הרחבת חזית וכולי, אם אתה מכין התנגדות של 112 סעיפים, אז בסעיף 110 למטה תכתוב גם יש זה באותו מקום שאף אחד לא יקרא. אבל זה כבר כל מקרה, השאלה אם לעשות או לא, זה כבר שיקול דעת של כל מקרה לגופו. אז בואו נראה למשל את אחד הפגמים ונבין בעצם מה משקל הפגמים. בואו ניקח את אחד הדברים. למשל, פגם של היעדר סעיף 20 לחוק הירושה מדבר על הצהרת מצווה או הצהרת עדים, נכון? מצווה צריך להצהיר בצוואה שזאת צוואתו, ועדים צריכים להצהיר שהמצווה הצהיר בפניהם שזאת צוואתו. זה אמור להופיע בטקסט של הצוואה. אם אחד מהם חסר, אין הצהרה של מצווה למשל, או אין הצהרה של עדים, אז זה ברור שאפשר לתקן את זה, כי אנחנו יודעים שזה פגם צורני, וכל פגם צורני באופן עקרוני אפשר לתקן לפי סעיף 25, אוקיי? השאלה רק, שאני שואל עכשיו היא, האם זה פגם שמעביר את הנטל? כי אמרנו שפגמים צורניים מעבירים את הנטל. השאלה, האם כל פגם צורני מעביר את הנטל? אז אם נבחן למשל את הפגם הזה של היעדר הצהרה, אנחנו רואים פה התפתחות. בהתחלה אם אנחנו רואים בפרשת שרעבי, נקבע באופן מפורש שזה פגם שמעביר את הנטל. אחרי זה פרשת מוסיוף, נקבע שזה קצת הלכה גורפת מדי, אבל השאירו את זה עדיין. ואז הגענו לפרשת פלוני לעליון, שקובע שאין לקבוע מסמרות בדבר, אבל הוא מטיל ספק אם פגם של היעדר הצהרה, זה לכשעצמו, יש בו די כדי להעביר את הנטל. לכן, עקרונית, יש גם מי שברור שמעבירים את הנטל, תאריך, חתימה וכו'. הצהרה זה קצת טריקי, היה לי תיק שבו טענו כנגדי על כך שאין הצהרת מצווה, באמת אתה קורא את הצוואה, לא כתוב אני מצהיר שזאת צוואתי, אבל אנחנו תמיד צריכים לזכור, ותמיד אנחנו אומרים את זה לבית המשפט, שאנחנו חיים בתוך שבלונות, ואנחנו מאוד רגילים לנוסח של תצהיר, לנוסח של הצהרת מצווה בצוואה וכו'. אבל אין צורך להשתמש במילים אני מצהיר שזאת צוואתי כדי לראות שהמצווה הצהיר. באמת באותו מקרה זה תיק שנדון בפני השופט שילה, שטענו נגדי בעצם שאין הצהרת מצווה, טענתי שבעצם אם נקרא את הצוואה אני מצווה בפניהם, מה זה אני מצווה? אני מצווה אז אני מצהיר, אוקיי? ועוד מלשון הצוואה וכו' וכו'. זאת אומרת, אין, ובית המשפט קיבל את זה ואמר בהחלט מלשון הצוואה האחרת אפשר לראות שיש פה סוג של הצהרה בלי להשתמש במילה אני מצהיר. אוקיי? אז תמיד צריך לחשוב מחוץ לקופסה ולא במסגרת שבלונות, כי אפשר לתת פרשנות לדברים גם במשתמע או גם לא במילים המפורשות שאנחנו רגילים להם מלשון החוק. פגמים צורניים, זה דוגמה אחת לפגם צורני, וכל שאר באמת זה פגמים מאוד בוטים. אבל בואו נראה, בעצם הנושא של הפגמים הוא הרבה יותר רחב מרק דרישות החוק שאינם דרישות יסוד. המסגרת של הפגמים היא הרבה יותר רחבה, ואם דיברנו על צוואה נוטריונית, אז באמת צוואה נוטריונית שמגיעה לידיי, במקרים רבים מאוד אני מצליח למצוא בה פגמים צורניים. אז בואו נראה קודם כל. אחד מפסקי הדין המנחים בסוגיה הזאת זה פסק דין לויטין. מכירים פסק דין לויטין? פסק דין לויטין הוא מקרה שבו, מקרה שהגיע לעליון, שבו
המקרה הוא כדלקמן, הגיעו אליי זוג אחים שדודה שלהם לטענתם ערכה צוואה לטובתם. אמרתי להם, איפה הצוואה? אז אמרו לי בזמנו היא אמרה להם שהיא רוצה להוריש להם את העיזבון, והם פנו לעורכת דין קרובת משפחה רחוקה שלהם, והם יודעים שהיא הייתה אצלה, אבל הם לא קיבלו מסמך. קשרתי לעורכת הדין כדי לברר את העניין, והסיפור שלה היה כזה, נכון, אמרו לי, בזמנו הלכתי, ואפילו כיבדה אותי בארוחת צהריים, והיה מאוד נחמד, והלכתי חזרה למשרד, ולא יודע, אף אחד לא פנה אליי יותר, אף אחד לא שילם לו, לא פנה, אז לא עשיתי יותר שום דבר, כך היא סיפרה. אמרת לה, וכשהיית אצלה, רשמת משהו? אמרת לי, כן, רשמתי בראשי פרקים את הדברים, מה שהיא רוצה. אמרת לה, ומה עשיתי את זה? אמרת לי, כלום, תייגתי את זה בתיק, לא המשכתי. ביקשתי לשלח לי, זה באמת איזה נייר מקושקש כזה, כמו שאתה עושה בפגישה עם זה. ושאלתי אותה, אכפת לך שנשלם לך את האגרה של הנוטריון ותורידי את הסרט האדום על המסמך הזה? כי סך הכל את נוטריונית, ולשמחתי לא שאלה אם אפשר אחרי פטירה, יש פה דילמה אם אפשר אחרי פטירה, אבל הורידה את הסרט האדום, שלחה את המסמך, והגשתי בקשה לקיום צוואה לרשם. כמובן, הקרובים הגישו התנגדות, זה התנהל בית המשפט למשפחה בירושלים. הם הגישו התנגדות כמובן, ואמרו, מה זה הדבר הזה? וכשהגעתי לבית המשפט, השופט שאלתי, הוא אומר לי, מה זה? אפילו לא חתום, אין פה כלום. אמרתי לו, לא צריך חתימה, יש צוואה נוטריונית, מספיק שאתה אומר, אין צורך בחתימה. צוואה נוטריונית תקפה, גם אם המסמך לא חתום, רק הדברים שהוא אמר המצווה כתובים. ובסופו של דבר התנהל ההליך, הנוטריונית הגיעה לעדות, השופט השתכנע שהסיפור אמיתי לגמרי, וקיים את זה כצוואה נוטריונית. הוגש ערעור למחוזי, ואחרי זה הגיע לעליון, ובסופו של דבר פסק הדין אושר. כן. חייבים שלא רק לאשר, אלא זה חריג לנוטריונים, הרי יש לכם את הטפסים המובנים, הצוואה צריך ממש להיות כתוב, האם הצוואה הוא קריאה נכון, אנחנו עוד פעם נדבקים לכל מיני סטנסילים וכל מיני... אני מציע שלא יפריעו לך, כי היית באמצע גידוף מסוים, וגם בזום לא שומעים את השאלות. אוקיי. אם אפשר לנהל את ההרצאה המעניינת הזאת ברצף, אני אשמח. אין בעיה. אנחנו צריכים להתרחק משבלונות, זה שיש תפסים בסוגים אחרים, עדיין זה לא אומר, נוטריון יכול לבוא היום לבית משפט ולהגיד, הוא היה אצלי ואמר לי כך וכך, אין שום מסמך, אין שום חתימה, בית משפט יכול לקיים את זה כצוואה, עצם העובדה שהנוטריון אמר את זה, כי הוא צריך לומר, כל החוק, דרישת היסודי, שהוא יאמר נוטריון, זה הכל, אוקיי? אז פה יש גם תכתובת בכתב יד שמראה לאמיתות, ויש עדות של הנוטריון בפני בית המשפט, שבית המשפט מאמין וכו', ואכן הוא קיים את הצוואה הזאת. בדרך כלל הדברים המרכזיים שאנחנו מוצאים בצוואות נוטריוניות זה כשמדובר במצווה שהוא או חולה, או מכירים את תקנה 4ה לתקנות הנוטריונים, לא ייתן נוטריון אישור על עשיית פעולה בפניו, אם הוא מאושפז בבית חולים או מרותק למיטתו, כל עוד לא הוצגה בפניו תעודה רפואית. אז קודם כל, בבית המשפט העליון קבע שהדרישות לפי תקנות הנוטריונים וכו' וכו', במקרה של צוואה זה חלק מההליך, ולכן אם יש פגם בפעולת הנוטריון על פי תקנות הנוטריון וכל מה שקשור בכך, זה פגם שיש בו כדי להעביר את הנטל, כמו פגמים צורניים בצוואה שמופיעים בחוק הירושה. אוקיי? זה דבר מאוד מאוד מהותי. אז אם אנחנו מכירים את פסק דין זלוף, פסק דין זלוף, מאחר ונוטריון צריך להביא תעודת רופא, לא יעשה פעולה בלי תעודת רופא במקרה שהוא מאושפז או מרותק למיטתו, אז במצב שכזה, שם התעודה ניתנה שבועיים אחרי עריכת הצוואה, שבועיים אחרי. זאת אומרת, אם הוא היה כשיר שבועיים אחרי, למה שהוא לא יהיה כשיר שבועיים לפני, אבל עדיין זה לא ניתן ביום עשיית הפעולה. וקובע בית המשפט העליון בפסק דין זלוף, באופן מפורש, אומר כך, ולא בכדי הותקנה תקנה הנ"ל, תעודה אשר כזאת לא הייתה בפני הנוטריון, ובכך הפגם העיקרי שבאישור הנוטריון אשר העביר את הנטל על המשיב להוכיח את גמירות דעתו של המנוח בעת שחתם על הצוואה.
אוקיי? זאת אומרת שגם כזה, בפעולת הנוטריון, שזה בכלל לא דרישה בחוק הירושה, קובע בית המשפט העליון שזה פגם שמעביר את הנטל. זאת אומרת, כל דרישה צורנית של צוואה, בין אם מופיעה בחוק הירושה או בין אם מופיעה בחוקים אחרים, כמו בעניין נוטריון, היא פגם צורני שיש בו כדי להעביר את הנטל. ואין סוף צוואות נוטריוניות הם כאלה, כי אם ניקח לדוגמה, קודם כל האישור צריך להיות ביום עשיית הפעולה. זאת אומרת, אם האישור הוא יומיים לפני, יומיים אחרי, זה פגם צורני. היה לי מקרה מעניין האישור הרפואי, כן. היה לי מקרה מעניין שהאישור לא ניתן באותו יום, הצוואה נערכה ביום אחד, והאישור ניתן למחרת, אוקיי? ואז טענו כנגדי שבעצם יש לו פגם צורני על כל המשתמע מכך. אז כמובן, תמיד בשביל לחדד את הנקודה, אתה צריך להביא אותה לאבסורד. והטיעון שלי היה, בוא נניח שאני עושה צוואה ב5:55 בלילה, והרופא בודק אותו ב12:05. הצוואה תהיה עם תאריך אחד, והאישור רפואי לא יעלה לדעת ש10 דקות הפרש, יגרמו לכך שיש פה פגם צורני בצוואה, רק בגלל שזה היה במקרה במעבר. ולכן טענתי שבעצם באותו יום, הכוונה היא מעת לעת, בתוך 24 שעות, גם תיק הזה היה אצל השופט שילה, והוא קיבל את הטענה כמובן, כי היא טענה מאוד הגיונית, וגם אם התאריך שונה, ובלבד שזה יהיה באותו יום מבחינת פרק זמן, לא מבחינת תאריך קלנדרי. כן. רתוק למיטתו. זה גם, אם אתם בוחנים את הפסיקה, הפסיקה התפתחה, אם פעם היה רתוק למיטתו, זה היה רק באמת רתוק למיטתו על כל המשתמע מכך. הפסיקה הרחיבה את זה לכל מצב שבו אדם בעצם לא יכול להתנייד לבד. זאת אומרת, אם יש אדם שלא יכול לצאת מהבית לבד, וכדי להביא אותו לעורך דין, מישהו צריך ללוות אותו, ובלי ליווי הוא יכול להגיע לשם, זה בגדר רתוק למיטתו, אוקיי? צריך לשים לב לדברים האלה, ולכן בהרבה מאוד צוואות נוטריונית, אם אתה בוחן את הנסיבות שאופפות אותה, אתה יכול בסופו של דבר, אם זה אדם מבוגר, אז אתה יכול לטעון שמדובר ברתוק למיטתו, גם אם הוא לא היה בית חולים וכו' וכו', ובכך גם כן להעביר את הנטל, שזה בעצם דבר נפלא כמתנגד. אבל זו פרשנות מופרעת לגמרי, שזה אומר שכל נכה בישראל חייב תעודת רופא. אתה צודק, יש משהו בדבריך, האם כל נכה בישראל בעצם צריך תעודת רופא שהוא עושה צוואה נוטריונית? זו שאלה נכבדה, אני מחכה למקרה האמיתי, היא עדיין לא הוכרעה בפסיקה, כי באופן רעיוני מה שכן הוכרע בפסיקה, שאם אדם לא יכול להתנייד בכוחות עצמו, אז הוא צריך עזרה להתניידות וכו'. מה קורה אם אדם למשל יש לו רגליים ביוניות או כיסא גלגלים חשמלי והוא מתנייד בעצמו בלבד בלי עזרת האחר? סביר מאוד להניח שלא יקבעו שזה אדם שרתוק למיטתו. כנראה הכוונה רתוק למיטתו זה אחד שלא נתתי כמו זקן שגר בבית והוא לא מתנייד לבד עם כיסא חשמלי או מה שלא יהיה, וכדי לצאת מישהו צריך לתמוך בו ולקחת אותו עם הרכב וכו', הוא לא יכול לעשות את זה לבד. זה כנראה שם יעבור קו הגבול למעשה. בואו ניקח דוגמה נוספת מבין אינסוף הדוגמאות שיש בהם כדי להעביר את הנטל. מה קורה עם מצווה שלא יודע לקרוא, שלא דובר את השפה שבה נכתבה הצוואה וצריך לתרגם לו את הצוואה, או עיוור שלא יכול לקרוא, אוקיי? אז הפסיקה בעניין הזה גם כן עברה בגלים. באופן רעיוני יש חובה על פי הפסיקה לציין בצוואה שהצוואה הוקראה או תורגמה. זאת אומרת, אחד שלא יודע לקרוא, פשוט לא הוא אנאלפבית או שהוא עיוור, יש צורך לציין בצוואה עצמה שהצוואה הוקראה לו. אחד שלא דובר את הצוואה צריך לכתוב בצוואה עצמה שהצוואה תורגמה לו לשפה שהוא מבין אותה. ואם זה לא, אז יש לנו פסק דין לנדאו בעליון שבעצם קבע שיש זה סוג של פגם שמעביר את הנטל. אבל התפתחות פסיקתית כזו ואחרת, לרבות פסק דין בא של השופט שוחט, שבעצם רצה לצמצם ולומר שאם עורך הדין שערך את המסמך יבוא ויעיד שזה הוקרא לו או תורגם לו, אז באופן עקרוני העברת הנטל לא תהיה לאורך כל העירייה, אלא תסתמצם רק בנושא הספציפי הזה. הפריסה של נושא של פגמים או של נטלים
היא במסגרת הרבה יותר רחבה, נביא עוד שתי דוגמאות לעניין הזה כדי להבין את רוחב היריעה. יש לנו את נושא של מה קורה עם אנשים שהם תלויים באחרים. המקרה הקלאסי שאני יכול לספר על מקרה שהיה לי, על אישה מבוגרת שערכה צבא לטובת השכנים שלה. וזה מקרה קלאסי שנביא אותו כדוגמה, כי הוא מצביע בצורה מאוד ברורה על מהות העניין. היא ערכה צבא לטובת שכנים, שהיו לה שני נכדים, שהגיעו אליי כדי להתנגד לצבא הזאת. כשאתה בוחן את הדברים, אתה רואה שמדובר באישה מאוד נחמדה, שהייתה מאושפזת בבית חולים, שהיו לה שתי שכנים שכנראה היו טוב שכן קרוב מאח רחוק, שבאמת היו שם עבורה, לא נוכלים ולא שום דבר, ואתה בודק את התיק הרפואי, אתה לא מצליח לגבש שום משהו מסיבי כדי לקבוע היעדר כשירות, וזו המציאות לא נחמדה, אבל אתה מתקשה לראות איפה אתה יכול לפרוץ את זה. ואז הרעיון שצץ במוחי לעניין הזה, למעשה צץ שקראתי את התגובה שלהם להתנגדות. בתגובה להתנגדות הם כתבו שאת כל מה שניתן לכתוב, למה מגיע להם לרשת. יש מין כזאת נטייה של מי שמגיש צבא לקיום ומתנגדים לצבא, לכתוב בתגובה בעצם למה זה הכי הגיוני בעולם שאני רע, שאני הייתי שם עבורו, אני טיפלתי, בלעדיי הוא לא היה חי, אני דאגתי לאוכל, אני דאגתי לזה, אני דאגתי לכל. כשקראתי את זה, הבנתי ששם טמון הפתרון. ובמסגרת החקירה בבית המשפט, הקו של החקירה היה שבעצם אני מקריא את מה שהם כתבו בתגובה, ומציג להם עמדה שבעצם אני חושב שהם שקרנים, וזה שקר וכזב, והם בכלל לא עשו את זה. וכדי לחזק את זה, הם טענו עוד יותר, והם מסמרו את ההשפעה, לא את ההשפעה, אלא התלות המוחלטת של המלוכה, במילים אחרות הם אמרו, בלעדינו היא לא הייתה חיה בכלל. ובמסגרת הסיכומים, הטענה הייתה טענת תלות, שבעצם הוכחה פה תלות, ותלות לפי פרשת בן נון, היא מעבירה את הנטל. אז אנחנו חוזרים עוד פעם לשאלה, איפה אתה טוען את הטענות שיש בהם כדי להפוך את הנטל. ואם אתה מעלה את זה בתחילת הדרך, אתה בעצם שם פרוז'קטור לצד השני, ולא תמיד הצד השני הוא מישהו שבקיא בחומר, לא תמיד זה עורך דין שזה תחום עיסוקו. לפעמים הצד השני מבין את זה על פני השטח, אבל לא מבין לעומק את הדברים. אז אבל אתה, כן, אבל אני לא צריך לכתוב א', ב', ג', ד'. מספיק שבסעיף 47 ג' למטה זה מופיע ב4 מילים. מספיק שאני מצביע על 4 מילים בתוך כתב ההתנגדות ששם זה מופיע, ואני לא חייב גם לנקוט את המילה תלות. אני יכול להגיד במילים אחרות אני יכול לתאר את זה בקצרה, בלי לשים פרוז'קטור לעניין הזה. אז ברור שכדאי לטעון את זה. סליחה? כי ברגע שאתה מוכיח תלות על פי פרשת בן נון מעבירה את הנטל. לא, אבל אם הייתי מעביר בהתחלה את הנטל והייתי שם פרוז'קטור עליהם והייתה החלטה על העברת הנטל, הם היו מוכיחים, הם היו מרימים את הנטל. זה שהנטל עליך, זה לא אומר שאתה לא יכול להרים אותו, זה לא אומר שאתה לא יכול להוכיח שאדם היה כשיר, שלא הייתה השפעה, שלא הייתה מעורבות. אתה צריך רק מודע לעובדה שאתה צריך להוכיח את זה. ואם אתה מודע, אם אתה גורם לכך שהשני יהיה מודע, אתה לוקח סיכון עצום, הוא ירים את הנטל. ולכן הרבה פעמים כדאי להצניע את העניין הזה, אם הצד השני לא עולה על זה, ולכן מי שמגן על צבא, הוא לא מתנגד, אלא הוא מייצג את מבקש הקיום, צריך להיות מאוד מודע לזה, הוא בעצמו צריך לחפש אם יש פגמים וכו', ולדעת שאולי לא ישימו את הפרוז'קטור לסוגיה הזאת, ואז לנהל את התיק כאילו הנטל עליו, אוקיי? לדוגמה, נביא את זה אולי כדוגמה האחרונה לעניין הזה, גם נושא שמעביר את הנטל, יחסי אמון מיוחדים. לפי הפסיקה שנשאבה מהפסיקה האנגלית, יחסי אמון מיוחדים יש בהם כדי להעביר נטל. זאת אומרת, יחסי עורך דין לקוח, רופא חולה, מטפל מטופל. ההרחבה בפסיקה היא גם לנושא של האפוטרופוס בפועל. אתם מכירים את הפסיקה, האפוטרופוס בפועל, מי שלא מונה כאפוטרופוס, אבל משמש ככזה באופן רעיוני. יש אינסוף מקרים שבהם אתם יכולים להראות שיש יחסי אמון מיוחדים
בין המצווה לבין הנהנה, בין אם זה מטפל או בין אם זה מטפלת או כל משהו אחר. יש פה יחסי אמון מיוחדים. ברגע שיש יחסי אמון מיוחדים, אז יש פה הפיכת נטל באופן מובהק. היה לי מקרה שבו ייצגתי עורך דין, שלקוחה שהוא ייצג בעבר, עשתה צוואה לטובתו, אוקיי? הוא הגיע אליי כדי לקיים את הצוואה, והיה ברור לחלוטין, אני כמובן לא שם פרוז'קטור לעניין הזה, אבל נהיה איתי כאילו הנטל עליי, למרות שמדובר בצוואה תקינה על פניה, שנערכה בפני שני עורכי דין שהם ידועים, והעדות שלהם נפלאה וכולי, עדיין ניהלתי אותי כאילו הנטל, אני הוא זה שביקשתי חוות דעת רפואית, אני הבאתי עדים כדי להצביע על חוסר מעורבות וחוסר השפעה וכולי וכולי, אוקיי? רק בגלל הידיעה שלי, שאני לא יודע מה עובר בראש לצד השני, יכול להיות שהוא שותק, ובמסגרת הסיכוי ניתן שהנטל עליו, אם אני לא אבקש חוות דעת רפואית והנטל עליי, אז אני יכול בעברית פשוטה לאכול אותה, שהצוואה בעצם תיפסל, רק בגלל שלא הוכחתי את כל הדברים הנדרשים לצורך קיום הצוואה. אז זה על קצה המזלג כל נושא של נטלים וחזקות, שכדאי מאוד, ביקשו ממני לדבר כמה דקות על נושא של צוואות בעל פה, אז נעצור בנקודה הזאת כאן, אבל עצם העובדה שאני שם לכם פרוז'קטור על העניין הזה, זרקור על העניין הזה, תהיו מודעים לחלוטין על כל נושא של פגמים בצוואה, חזקות ונטלים, בין אם אתם מתנגדים לצוואה, מגישים לצוואה, הרבה פעמים זה כלי נפלא לכך שזה מטה את הכף לכיוון שלכם. צוואות בעל פה זה לא המצאה ישראלית, זה כבר מופיע במקורות, צוואת שכיב מרע, אבל זה לא קיים לדעתי כמעט באף אחד ממדינות העולם חוץ מישראל. צוואה מאוד ייחודית לישראל. היא מאוד פרקטית במצבים של אנשים שנמצאים שכיב מרע או מישהו צופה עצמו מול פני מוות. בעיקר זה נועד למצבים שבו מישהו נכנס לניתוח בהול או נקרא לחזית או משהו כזה והוא אומר רגע אם קורה לי משהו אני רוצה שזה יקרה כך וכך עם הרכוש שלי. מספיק שהוא אומר את זה לשני אנשים, הם צריכים למלא זיכרון דברים כמה שיותר מהר, להפקיד את זיכרון הדברים אצל רשם הירושה אבל זה גם קר מאוד מאוד נרחב, מאוד מפתה לתרמיות כמובן, כי בסופו של דבר מדובר כאן בזיכרון דברים של שני אנשים שעורכים שאומרים המצווה אמר לי כך וכך, אין שום ראיה, אין שום עדות לעניין הזה ובית משפט צריך להאמין. אז אולי נסתפק בכך שנספר לכם סיפור שמתנהל בימים אלה בבית המשפט למשפחה בתל אביב, של אישה שנפטרה ממחלת הסרטן וערכה בחייה צוואה לטובת שתי אחייניות שלה שמיוצגות על ידי. ואחרי שנפטרה הוגשה לבית המשפט בקשה לקיום צוואה בעל פה שלה, שבה היא הורישה את עזבונה לשכנים שלה, שהוא בקשר איתה לפני פטירתה, וטיפלו בה בדרך כזו, סייעו לה בדרך כזו או אחרת. והמסמכים שהוגשו הם כך, מסתבר שהגיעו אליה שתי עורכות דין, יומיים לפני פטירתה, לביתה, ערכו עבורה ייפוי כוח מתמשך, ולטענתן, במסגרת אותה פגישה, היא אמרה להם שהיא רוצה להוריש את הדירות שלה, היה לה שם חצי בניין, היא רצתה להוריש את הדירות שלה לשכנים האלה ואחרים. ואורחות הדין העלו את זה על הכתב כזיכרון דברים, עם פטירתה, נפטרה יומיים אחרי זה, יום אחרי פטירתה או יומיים אחרי זה ערכו את זיכרון הדברים, הפקידו את זה אצל רשם הירושה והגישו את זה לקיום כצוואה. והעניין הזה התברר, עכשיו אנחנו בשלב סיכומים, והדבר המרכזי הוא, היא צוואה מאוד מאוד טריקית. הדבר המרכזי הוא באמת, תמיד בסוף מתרכז בשאלת גמירות הדעת. בשאלת גמירות הדעת.
אין לך שום דרך, אלא אם כן אתה מוכיח שהעדים שקרנים בצורה כזו או אחרת, אבל עדים אמינים שבאים ואומרים, היא אמרה לנו כך וכך, זה משהו שקשה מאוד להפריך אותו אם מדובר בעדים מקצועיים, קשה מאוד להוכיח שקר בעניין הזה, ולכן עיקר הזווית המרכזית שבה אנחנו מנסים לפורר את העניין הזה, זה בעניין גמירות הדעת, כי כשאדם אומר שרוצה לעשות כך וכך לעורך דין או לאדם אחר, השאלה היא, אוקיי, זה הרצון שלך, בסדר, לא מתווכחים עם זה. השאלה אם הייתה לך כוונה לצוות. השאלה אם האמירה עצמה הייתה בכוונה לצוות. שאתה, יש אינסוף מקרים שבהם, לי עצמי היו כמה מקרים כאלה שבהם אנשים פנו לעורך דין לערוך צוואה, הוא כבר הכין טיוטה של צוואה, הכין כבר טיוטה של צוואה, והוא נפטר, או בסופו של דבר היא לא נחתמה. וברור לחלוטין שזה היה הרצון שלו וכו' וכו', אבל הדבר המרכזי שאנחנו בוחנים בצוואות, בכל סוג של צוואה, זה כמו שאני עכשיו אקח דף נייר ואומר לכם, בוא תראו איך כותבים צוואה בכתב יד. ואני כותב, אני החתומת בועז קראוס מצווה את כל רכושי לזה וזה, תאריך חתימה, אוקיי? ואני נותן את המסמך, זה כדוגמה. אז באופן עקרוני זה מסמך שאפשר לקיים אותו כצוואה, זה כתב יד, יש פה ציווי וכו', אבל ברור שברגע שרואים את הוידאו של העניין הזה, ברור שזה נכתב כדוגמה, לא כציווי. סליחה? לא צריך, זה כתב יד. זה כתב יד, לא צריך. ולכן, גם באמירה מול נוטריון ובפני רשות, ברור, כמו בצוואה בעל פה, בסופו של דבר, אחד המרכיבים המרכזיים בכל צוואה, אבל זה דבר מרכזי מאוד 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 בעניינים של צוואות בעל פה, אוקיי? האם הייתה גמירות דעת? האם בעצם האמירה הזאת הייתה אני רוצה לצוות? או אתה עורך דין ואני אומר לך את הדברים האלה ובוא זה. ואז כמובן מה שאתה עושה זה אתה מתחיל להוציא שיחות טלפון ואתה מבקש מיילים ומבקש את המחשב ומעביר את המחשב לבדיקה ואז אתה רואה שלאחר הפגישה נשלח מייל לגבי טיוטה של צוואה שבעצם מבקשים את הערותיה וזה סוגר את הגולה לטעמי, נראה את פסק הדין על העניין הזה שבעצם אפשר ללמוד מכך שזה לא הייתה אמירה ובזה הסתיים העניין, אלא זה הייתה אמירה כדי להתקדם הלאה למשהו יותר רשמי, ולכן למעשה אין כאן גמירות דעת במלוא מובן המילה. תודה רבה. בואו חברים, אנחנו חייבים לסיים. תודה רבה על ההרצאה. בבקשה, אני אענה לך בנפרד.